לראות גם מה חיה, לאיך הכנסת הייתה נראית אם איתמר בן גביר היה עובר את אחוז החסימה. אבל מדובר ב... זה רע. מדובר בפרלמנט של קוסובו, הכל באהבה, אתה יודע את זה. הפרלמנט של קוסובו, חברי האופוזיציה השליחו גז מדמיע. יש איזה דיון על איחוד הסכם גבולות עם מונטנגרו ולמי יהיה מותר לעבור. עזוב, עניינים של קוסובו, מה אכפת לנו? כך נראה הפרלמנט. ואני מודה שאותי זה יצחיק, בעיקר כי זה לא קורה אצלי. מאיפה יש לאיש הזה? מסכת גז, ראיתם? מה, מסתובב עם זה? זה שזרק! זה שזרק, הוא גם מוכן. זה שזרק, נו. למה הוא לא נעצר עדיין? מה הולך שהוא נעצר? עד שאיך הוא גם מפכ"ל שמה? לא, יכול להיות שהוא יד מדינה נגד נתניהו. אני רוצה לתת תמונות יפות, אני רוצה לקונן, זה תמונות מדהימות, אני רוצה לקונן על זה שאנחנו נתקענו עם יואל חסון. זה ממש כואב הלב. תראו איזה אנשים יצירתיים, יודעים לעשות בלגן, רואים המתאר אוויר שלו. לא, לא, זה גז מדמיע. כל מי שהיה בחדר אבך בטירונות וזה וזה. כל הרפובליקות של יוגוסלביות לשעבר הם אנשים נחמדים, משובבי נפש, מצחיקים וקצת מופרעים. הם הביאו את זה מהכדורגל שלהם, שם בכדורגל באזור שלהם רוצחים אנשים. ושוב אני אומר, העולם צריך מחזות כאלה. איזה רפובליקות רוצחים אנשים? העולם צריך מחזות כאלה, אורן אברהם. תראי לך איזה עולם היה אם לא בדעת הייתה שם איזה צבע, איזה יופי, איזה רצח המונים עשו שם אחד לשני בשנות ה-80, כן? יש לי חדשות בשבילך, אנחנו כאן מסתכלים בתדהמה, וואי, רימוני גז, ומה הם עושים שם? יש לנו חברת כנסת, אני מזכיר לכם, שעלתה לספינת טרור, הרביצה לחיילי צה"ל, איזה קיבלה, השתוללה, אז זה בסדר, לא רק בקוסובו, בסדר. בוא לא נסחף. אין הדבר המסתכל, היא לא עשתה את זה בכנסת. זה הרבה יותר חמור אבל מה שהיא עשתה. לא, וגם צריך לזכור שבקוסובו הייתה...